פרק 4. חישה ותפיסה. חישה, ארגון, זיהוי והיכר. תפיסה. תפיסה היא תהליך הכולל של הכרת העצמים וההתרחשויות בסביבה, לחוש אותם, להבינם, לזהות אותם, לקרוא להם בשמות ולהתכונן להגיב אליהם. את התפיסה אפשר לחלק לשלושה שלבים. חישה היא תהליך שבו בעקבות גריעה של קולטני החישה, בעיניים, באוזניים או באיברים אחרים שלנו, נוצרים דחפים עצביים, המייצגים אירועים בתוך הגוף או מחוצה לו. לדוגמה, החישה מספקת את העובדות הבסיסיות של שדה הראייה. ארגון התפיסה הוא השלב שבו נוצר ייצוג פנימי של עצם ומתפתח מדפס של הגירוי החיצוני. הייצוג מהווה עבור התופס תיאור דינמי של סביבתו החיצונית. ואשר לראייה, תהליכי התפיסה מספקים אומדן של מדדים שונים הקשורים בעצם, הגודל שלו, הצורה שלו, תנועתיות שלו, המרחק של העצם ממי שתופס אותו והכיוון שלו. זיהוי והיכר הוא השלב השלישי, בו המדפסים מקבלים משמעות. צורת כדור הופכת לכדורסל. דמות אדם הופכת למשהו שאפשר להבחין, אם זה זכר או נקבה, אדם מוכר, חבר או יריב וכו'. נדמה כי התפיסה מתרחשת בלא כל מאמץ. בהמשך נראה כי למעשה העיבוד שלכם מתוחכם מדי, וכי נדרשת עבודה מנטלית מרובה כדי ליצור את אשליית הקלות הזו. גירוי קרוב וגירוי רחוק. ההבדלים בין עצם פיזי בעולם לבין הבבואה האופטית שלו על הרשתית שלנו עמוקים וחשובים במידה כזו, שפסיכולוגים רואים בהם שני גירויים שונים של תפיסה. העצם הממשי בעולם נקרא בשם גירוי רחוק, והבבואה האופטית שלו, גירוי על הרשתית, נקראת בשם גירוי קרוב. אפשר לראות במשימה החישובית העיקרית של התפיסה תהליך, שבאמצעותו אנחנו קובעים מהו גירוי רחוק, העצם הממשי, מתוך המידע המצוי בגירוי הקרוב, הבבואה על הרשתית. הדבר נכון לכל תחומי התפיסה, שמיעה, מגע, טעם וכדומה. בכולם, התפיסה מערבת תהליכים המשתמשים במידע הנמצא בגירוי הקרוב כדי לספר לנו על מאפייני הגירוי הרחוק. בדוגמה של תמונה בחדר, שלושת שלבי החישה באים לידי ביטוי כך. בשלב החישה, תמונה זו מופיעה בבבואה על הרשתית כטרפז דו-מימדי. זהו הגירוי הקרוב. בשלב הארגון התפיסתי, נראה את הטרפז הזה כמלבן, הפונה מאיתנו, והלאה במרחב התלת-מימדי. בשלב ההיכר, נזהה את העצם המלבני כתמונה. מציאות, דו-משמעות ואילוזיות. דו-משמעות. הישרדותנו תלויה בתפיסה מדויקת של עצמים והתרחשויות בסביבתנו הקרובה, שלא תמיד קל לנו לפענחם. האם נמר הוא זה שמתנועע בין העצים לדוגמה? דו-משמעות הוא מושג חשוב להבנת התפיסה, שכן הוא מראה כי לדימוי יחיד ברמת החישה עשוי להיות פרשנויות רבות, ברמת התפיסה וברמת הזיהוי. אולי זה היה נמר שהתנועע בעצים, ואולי זו הייתה הרוח. אפשר לפרש את הדוגמה בשני אופנים חד משמעיים, שאינם מתיישבים זה עם זה. אחת התכונות היסודיות של תפיסה אנושית נורמלית היא נטייה להמיר דו-משמעות ואי ודאות הקשורים לסביבה בפירוש ברור, כדי שיהיה אפשר לפעול על פיו בבטחה. בעולם המושפע בשונות ובשינויים, על מערכת התפיסה מוטל האתגר לגלות אחידות ויציבות. אילוזיות. כאשר מערכת התפיסה שלכם מתעתעת בכם וגורמת לכם לחוות תבנית מסוימת של גירוי באמצעות הצגתו באופן מוטעה בעליל, רוב בני האדם חווים אותן אילוזיות כשהם נמצאים באותו מצב תפיסתי, מכיוון שהפיזיולוגיה של המערכות החישתיות שלנו דומה, וכך גם האופן שבו אנחנו חווים את העולם.
אפשר לשלוט באשליות תפיסה כדי להשיג תוצאות רצויות. אדריכלים ומעצבי פנים, עקרונות של תפיסה, על מנת ליצור במרחב עצמים הנראים גדולים יותר משהם במציאות. דירה קטנה נראית מרווחת יותר, אחרי שנצבעה בצבעים בהירים, הוצבו במראות ומעט רהיטים לדוגמה. פסיכופיזיקה. המשימה המרכזית שבה עוסקת הפסיכופיזיקה היא חקר הקשרים בין גירויים פיזיקליים לבין ההתנהגות או החוויה המנטלית שהם מעוררים. עלינו להיות מסוגלים למדוד את עוצמת ההתנסויות החושיות כדי לענות על שאלה לדוגמה כמו באיזה עוצמה חייבת נורית הזהרה בלוח השעונים של טייס להאיר כדי שתיראה מוארת פי 2 יותר משאר הנורות. גוסטב פכנר, שטבע את המושג פסיכופיזיקה, הציע סדרה של הליכים כדי לקשר בין עוצמה של גירוי פיזיקלי הנמדד ביחידות פיזיקליות לבין עוצמת ההתנסות החושית הנמדדת ביחידות פסיכולוגיות. חוקרים קובעים ספים ובונים סולמות פסיכופיזיקליים המקשרים בין עוצמת התחושה לעוצמת הגירוי. הסף המוחלט של הגירוי הוא כמות המינימלית של האנרגיה הפיזיקלית הנדרשת ליצירת חוויה חושית. חוקרים מודדים את הסף המוחלט בעזרת צופים המתבקשים להיות ערניים מאוד ולבצע משימות בילוש במרכאות. לדוגמה, לנסות להבחין באור עמום בחדר חשוך, או לנסות לשמוע קול חלש בחדר שקט, כמו בבדיקת שמיעה. גם זו בדיקת סף מוחלט. את תוצאותיה של חקירת הסף המוחלט אפשר לסכם בפונקציה פסיכומטרית. גרף המראה את אחוז התיאורים, או ההבחנה בגירוי, ברמות השונות של עוצמת הגירוי. מכיוון שגירוי בעוצמה מסוימת לא נעשה לפתע מובחן בכל הזדמנות שבה הוא מוצג, מגדירים סף מוחלט בהגדרה אופרציונלית כך. רמת הגירוי שבה אות חושי מובחן ב-50% מהמקרים. לדוגמה, אם 100 אנשים ייחשפו לגירוי בעוצמה מסוימת, סף המוחלט יהיה כאשר 50 מתוך 100 מבחינים בו. אפשר להשתמש באותו הליך למדידת הסף של חושים שונים באמצעות שינוי של מדדי הגירוי. המערכות התפתחו באופן שבו הן מעדיפות קלט סביבתי חדש מקלט ישן, והן עושות זאת באמצעות תהליך המכונה הסתגלות. הסתגלות חישתית היא תגובתיות ההולכת ופוחתת של מערכות החושיות לגריעה מתמשכת. לדוגמה, ייתכן שהבחנתם כי אור השמש נראה פחות מסנבר אחרי שהייה קצרה בחוץ, או האמבטיה מרגישה חמה פחות אחרי שכבר שהינו בה לרגע או שניים. הטיית תגובה ותיאוריית גילוי האותות. עם זאת, מדידת הסף יכולה להיות מושפעת גם מהטיית תגובה. כלומר, הנטייה השיטתית של צופה מסוים להעדיף תגובה מסוימת בשל גורמים שאין בינם לבין המאפיינים החישתיים של הגירוי דבר. אם לדוגמה, בניסוי יש תגמול כספי על הבחנה בגירוי או היעדר גירוי, סביר להניח שהתשובות יהיו משתנות בהתאם גם לתמורה שתתקבל, ולא רק ביחס לגירוי עצמו. תיאוריית גילוי האותות מציעה נוהל למדידת תהליכי חישה וההחלטה כאחד. תהליך חישה ראשוני המשקף את רגישותו של הצופה לחוזקו של הגירוי. תהליך החלטה הוא תהליך נפרד, הבא בעקבות תהליך החישה ומשקף את הטיות התגובה של הצופה. גירוי חלש לא מוצג במחצית צעדי הניסוי. במחצית השנייה אין גירוי כלל. על פי התגובות בהימצאות או היעדר הגירוי, מפרידים את התוצאות ל4 קטגוריות. 4 הקטגוריות הן פגיעה, החטאה, הזעקת שווא ודחייה נכונה. כאשר הגירוי מופעל, יש 2 אפשרויות, או פגיעה, כלומר אדם שדיווח שהגירוי יופעל נכון, או החטאה, כלומר לא זיהה שהגירוי יופעל, ולכן דיווח שלא היה גירוי. הזעקת שווא
תהיה כאשר הגירוי לא הופעל, אבל הדיווח היה שהוא כן הופעל. כלומר, אדם זיהה גירוי שלא היה שם. או דחייה נכונה, כאשר גירוי לא הופעל, ואדם דיווח שלא היה גירוי. תיאוריית גילוי האותות מספקת דרך להפריד את התהליך החישתי מהטיית התגובה, ובכך היא מאפשרת לנסיין לזהות ולהפריד בין תפקיד הגירוי החושי לבין קריטריון ההחלטה של הפרט ביצירת התשובה הסופית. סף ההבדל. סף ההבדל הוא ההבדל הפיזיקלי הקטן ביותר בין שני גירויים שעדיין אפשר להבחין בו. כדי למדוד סף הבדל, משתמשים בצמדי גירויים ושואלים את המשתתפים בניסוי האם הם חושבים שהגירויים שווים זה לזה או שונים זה מזה. לדוגמה, אם רוצים ליצור מתחרה מתוק יותר לקוקה קולה, אבל סוכר הוא דבר יקר. צריך למדוד את סף ההבדל כדי לדעת איזה רמת מתיקות נרשם הבדל בגירוי של הבודקים. כשמחצית מהבודקים יגידו שיש שוני במתיקות, ערך זה של סף ההבדל יהיה ידוע בשם הפער המינימלי המובחן. הפער המינימלי המובחן הוא היחידה הכמותית למדידת עוצמתם של הבדלים פיזיולוגיים בין כל שתי תחושות. ארנסט ובר היה הראשון שחקר את הפער המינימלי המובחן. יש ערכים שונים עבור חושים שונים. ערכים נמוכים יותר פירושם שאפשר לזהות הבדלים קטנים יותר. לדוגמה, תדר של קול יהיה ניתן להבחין בין הבדלים מאוד קטנים. ריכוז של ריח יהיה ניתן להבדיל פחות. עוצמה של לחץ, לדוגמה, באיזה מידה מישהו ילחץ לנו על כף היד, יהיה הרבה יותר קשה להבחין בין עוצמות שדומות אחת לשנייה אך לא זהות. מאירועים פיזיקליים לאירועים מנטליים. המרת צורה אחת של אנרגיה פיזיקלית כמו אור לצורה אחרת כמו דחף עצבי נקראת בשם התמרה. כיוון שכל המידע החושי מותמר לאותו סוג של דחפים עצביים, המוח מבחין בין החוויות החושיות השונות באמצעות הקצאת אזורים ספציפיים בקליפת המוח לכל אחד מהחושים. הפעלת מערכת חושית מתחילה בגילוי ההתרחשות סביבתית, או במילים אחרות, בגירוי. גירויים בסביבה מתגלים על ידי קולטני חישה. קולטנים אלה ממירים את הצורה הפיזיקלית של האות החושי לאותות תאיים, שמערכת העצבים יכולה לאבד. זרימת המידע הזו, המידע מאירועים פיזיקליים כמו גלי אור וקול, חומרים כימיים שונים, לאירועים מנטליים, חוויית הראייה, השמיעה, הטעם והריח, מתאפשרת הודות לאותו תהליך. תהליכי ארגון ותפיסה. תהליכים המקשרים בין חלקי מידע כדי להעניק לנו תפיסה של עקביות נקראים בשם הכולל תהליכי ארגון ותפיסה. לדוגמה, אם לא הייתם מסוגלים לחבר בין רסיסי המידע שמיליוני הקולטנים ברשתית שלכם קולטים, לא הייתם מארגנים את שפע המידע הזה. אין ספק שזה היה עולם מבלבל מאוד. תהליכי קשב. אם תתחילו לבחון את סביבתכם בדקדקנות רבה, תגלו שיש בה אלפי דברים שהייתם יכולים למקד בהם את הקשב. ובהכללה אפשר לומר, כי ככל שמתרכזים יותר בחפץ או בהתרחשות בסביבה, כך אפשר לתפוס אותם טוב יותר וללמוד עליהם יותר. שני מרכיבים שיקבעו מה עומד במוקד הקשב שלנו הם בחירה מכוונת מטרה, שמשקפת את בחירת העצמים שבהם נמקד את הקשב כפונקציה של המטרות שלנו. לדוגמה, למקד את הקשב רק לבגדים שמתאימים למגדר שלנו כשאנחנו מסתכלים בחלון ראווה. לכידה שמקורה בגירוי מתרחשת כאשר מאפיינים של הגירויים עצמם, עצמים בסביבה, הם אלה שאוטומטית לוכדים את הקשר שלנו, בלי תלות במטרות המיידיות שלנו כתופסים. לדוגמה, אם חלמנו בהקיץ ברמזור, המעבר של הצבע שלו מאדום לירוק ילכוד את הקשב שלנו כתוצאה מגירוי ויזואלי.
אתם אולי תוהים מה הקשר בין שתי התהליכים האלה. המחקר מלמד כי לפחות בתנאים מסוימים, לכידה שמקורה בגירוי גוברת על בחירה מכוונת מטרה. גירוי חדש ימשוך את תשומת ליבנו באופן אוטומטי, גם אם הוא יהיה מנוגד למטרות שלנו. גורלו של מידע לא קשוב. אם בחרתם למקד את הקשב באיזושהי תת קבוצה מתוך תצוגה ספציפית, אם בהתאמה למטרות שלכם, ואם בשל תכונותיו של הגירוי, מה יהיה גורלו של המידע שלא הפניתם אליו את הקשב? דונלד ברודבנט היה הראשון שחקר שאלות מסוג זה. לטענתו, לתודעה שלנו יש קיבולת מוגבלת לבצע עיבוד מושלם. הגבלה זו מחייבת את הקשב לבסט בקפדנות את שצף המידע המגיע מן הקלט החושי למודעות. לפי מודל הפילטר של ברודבנט, הסינון מתרחש בשלב מוקדם בתהליך, עוד קודם שמשמעות הקלט מטופלת. מערכת הקשב שימשה כפילטר אשר חסם את המסר הלא קשוב ואפשרה רק למסר לעבור דרכה. ממצאים מאוחרים יותר קראו תיגר על מודל הפילטר. אנשים דיווחו כי בעת ששהו בחדר רועש וניהלו שיחה, קלטו את שמם כאשר מישהו מהנוכחים בחדר הזכיר אותו, גם כשלא הקשיבו לשיחה שנוהלה בצד. תופעה זו נקראת בשם תופעת מסיבת הקוקטייל. חוקרים גורסים היום כי מידע בערוץ הלא קשוב עובר מידה מסוימת של עיבוד, אבל העיבוד אינו מספיק כדי שנהיה מודעים לו. רק אם המאזין מצליח להבחין במאפיינים מיוחדים של המידע הלא קשוב, לדוגמה השם שלו במסיבה, הופך המידע למוקד קשב מודע. עקרונות ההקצבה התפיסתית. כיצד קובעים תהליכי התפיסה? מה ייכלל בתוך קווי המתאר של הדמות? עקרונות ההקצבה התפיסתית נחקרו באינטנסיביות על ידי חסידי פסיכולוגיית הגשטלט. חברי קבוצה זו טענו כי אפשר להבין תופעות פסיכולוגיות רק אם בוחנים אותם כשלמויות, או באנגלית כ-wholes, מאורגנות ומובנות, ולא כשהן מפורקות ליחידות תפיסה ראשוניות. משמעות המושג גשטלט היא צורה או שלם. הם הראו כי השלם לעתים קרובות עולה על סך כל החלקים המרכיבים אותו. הם ערכו ניסוי שבהם הראו כיצד לשינוי הדרגתי של גורם אחד במערך החזותי כלשהו הייתה השפעה על האופן שבו נבדקים תפסו את המערך כולו. בעקבות ניסויים אלה הצליחו החוקרים לנסח סדרת עקרונות. כמו לדוגמה בספר, הדוגמה עם הכד הלבן שמופיע על רקע שחור. אבל אנחנו נתפוס את התמונה הזאת אחרת לגמרי, כאשר משני צידי הכד הלבן, במקום רקע שחור, נראה שני פרצופים שחורים. נפרוט כעת 5 סוגים של עקרונות תפיסה. 1. עיקרון הסמיכות. קיימת נטייה לקבץ יחד עצמים סמוכים זה לזה. לכן, אם יראו לנו מלבן שעשוי מנקודות, אבל כל קבוצה של נקודות תהיה מחולקת וקרובה יותר אחת לשנייה כטורים, במקום לראות מלבן, נראה טורים של נקודות, ולא את המלבן כולו כמקשה אחת. 2. עיקרון הדמיון. קיימת נטייה לקבץ יחד עצמים הדומים אחד לשני. לכן, אם יראו לנו ריבוע שעשוי מ-X'ים ועיגולים, אבל ההיקף של הריבוע יהיה עשוי כולו X'ים, והליבה של הריבוע תהיה עשויה כולה מריבועים. במקום לראות את הריבוע כמקשה אחת, נראה מרובע חיצוני של X'ים ומרובע פנימי של עיגולים. 3. עיקרון ההמשכיות הטובה. קיימת נטייה לתפוס קווים כרצופים, אפילו אם הם קטועים. לכן, אם נראה חץ עובר דרך לב, אבל החלק של החץ מוסתר על ידי המקום שבו מופיע הלב, נשלים בראש שלנו את החץ כקו רציף, למרות שאנחנו רואים אותו כמקוטע. 4. עיקרון הסגירות. קיימת נטייה למלא פערים קטנים כדי לתפוס עצמים בשלמותם. לכן, אם לדוגמה נראה חישוק, אבל החישוק לא יהיה סגור ויהיה בו סדק קטן,
עדיין נחווה את העצם כחישוק, למרות הפתח שלא משלים את המעגל. 5. עיקרון הגורל המשותף. קיימת נטייה לקבץ אובייקטים שנתפסים כנעים לאותו כיוון. זאת הסיבה לדוגמה שכשנראה נהר של רצים במרתון זזים יחד, נראה אותם כמקשה אחת. אינטגרציה של מרחב ואינטגרציה של זמן. מה שאנו תופסים במבטנו בזמן נתון הוא לעתים קרובות הצצה מוגבלת לעולם החזותי גדול יותר. כדי לקבל מושג מלא על הקיים סביבנו, עלינו לחבר מידע המתקבל ממיקוד המבט באתרים מרחביים שונים. אם יראו לנו תמונה עם מספר פריטים מפוזרים, ואז יראו לנו שוב תמונה ושוב תמונה ושוב תמונה נוספת, אך בכל פעם אחד העצמים או יזוז או יוחלף בעצם אחר. לא נשים לב שאחד העצמים זז או הוחלף. יש לנו נטייה להסתכל על הסצנה ולשמר אותה. אין לנו את יכולת העיבוד ואת המשאבים להבחין בכל הפרטים המשתנים בזמן ובמרחב בכל רגע נתון. תפיסת תנועה. תפיסת תנועה מחייבת אתכם לחבר מידע שאתם מקבלים ממבטים קצרים ושונים, מבחינת המרחק ומבחינת הזווית על העולם. תוכלו להעריך את תוצאות הדרך שבה תהליכי תפיסה שלכם מחברים בין מבטים חטופים שונים אל העולם כאשר תתנסו בתופעת פי. לדוגמה, שתי מקורות אור מהבהבים לסירוגין. נדמה לנו שנקודת אור אחת נעה בקו ישר בין שתי המקורות. עם זאת, עיקרון הקו הישר מופר כאשר מראים לצופים תצוגות משתנות של גוף אדם בתנועה. במקרה זה, מערכת הראייה משלימה את מסלולי התנועה הביולוגית הנורמלית או זו שצפויה. תפיסת מרחב. בחיי היום-יום עלינו לתפוס עצמים תלת-מימדיים במרחב. בלי תפיסה של כל שלושת המימדים המרחביים, לא נוכל לדוגמה להתקרב לעבר יעד כלשהו או להתרחק מסכנה כמו מכונית מתקרבת. במקרה של המכונית נוכל להיעזר באוזניים כרמזי מרחק. רמזים דו-עיניים, בינוקולריים ורמזי תנועה. מכיוון שהעיניים רחוקות זו מזו, ב5 עד 7 סנטימטרים בקו אופקי, כל עין רואה את העולם באופן שונה במקצת. הפער הבין רשתי מספק לנו מידע על המרחק, שכן מידת הפער או השוני תלויה במרחק היחסי של העצם מאיתנו. מערכת הראייה שלנו לוקחת שתי בבואות שונות משתי הרשתיות, משווה ביניהן כדי לתאר העתקת מקום של חלקים דומים, פער בין רשתי, ויוצרת תפיסה מלוכדת אחת של עצם יחיד במרחק. גם התכנסות מספקת מידע דו-עיני אודות המרחק. ככל שעצם יהיה יותר קרוב אלינו, העיניים ייאלצו לפלוט זו כלפי זו, בזווית התכנסות תהיה גדולה. אם העצם רחוק, העיניים לא צריכות להתכנס פנימה, וזווית ההתכנסות הולכת ונעשית קטנה. כך העצם נראה רחוק יותר מאיתנו. תנועה היא עוד מקור מידע על מרחק. כדי להיווכח בכך, התנסו בעצמכם. לדוגמה, נשים שתי אצבעות בקו ישר מול חפץ במרחק ונזיז את הראש. יהיה נראה לנו שהאצבע הקרובה זזה מהר יותר ורחוק יותר מזו הרחוקה. העצם שהתמקדתם בו זה שבמרחק אינו זז כלל. מקור מידע זה על מרחק נקרא בשם הסט תנועה יחסי. לדוגמה, עצמים הנמצאים רחוק מן המכונית הנוסעת יראו הרבה יותר מקובעים במקום אלה שקרובים אלינו. לדוגמה, הבית באופק כשאנחנו נוסעים במכונית נראה כלא זז כמעט בכלל, אבל עמודי התאורה שאנחנו עוברים בזה אחר זה שקרובים אלינו נראה שהם זזים במהירות גבוהה.
רמזי תמונה. רמזי תמונה מאפשרים לנו לקבל מידע על המרחק גם מעין אחת בלבד. הסתרה או חסימה מתקיימת כאשר עצם אטום מסתיר חלק מעצם אחר. כלומר, שני עצמים, אחד מלפני השני. ההסתרה מספקת מידע על המרחק, שכן היא מעידה שהעצם המוסתר חלקית רחוק יותר ונמצא מאחורי העצם החוסם. 3 מקורות נוספים למידע תמונתי קשורים כולם לדרך שבה האור חוזר מן העולם התלת-מימדי ומוטל על המשטח הדו-מימדי כמו הרשתית. אלו 3 המקורות. 1. גודל יחסי. קשור בעיקרון בסיס של החזר אור. עצמים באותו הגודל, אבל במרחקים שונים, מטילים בבואות בגדלים שונים על הרשתית. הקרוב מביניהם מטיל באבואה גדולה יותר, והרחוק ביותר את הבאבואה הקטנה ביותר. לדוגמה, אם 2 אנשים בגודל זהה יהיו במרחקים שונים מאיתנו, האדם הקרוב ייראה גדול יותר מהאדם הרחוק. 2. פרספקטיבה קווית. היא רמז מרחק, התלוי גם הוא ביחס שבין גודל למרחק. כאשר 2 קווים מקבילים מתרחקים מאיתנו, הם מתכנסים לקראת נקודה באופק על באבואת הרשתית שלנו, כמו במסילת רכבת, שנראה שהקווים המקבילים רחוקים זה מזה כשהם קרובים, וככל שנסתכל אל האופק הם הולכים ונפגשים. 3. דחיסות המרקם. מספקת רמזים של מרחק, שכן היא עולה ככל שפני השטח מתרחקים למרחק במרחב. לדוגמה, שדה חיטה הולך ונראה אחיד יותר וכמשטח אחד ככל שמסתכלים רחוק יותר. אם נסתכל על שדה החיטה בחלק הקרוב אלינו, לדוגמה זה שליד הרגליים, נראה פרטים קטנים ומדויקים, כל חיטה בפני עצמה, ולא משטח אחד אחיד. קביעויות תפיסה. בהכללה אפשר לומר כי העולם נראה לנו בלתי משתנה, קבוע ויציב, למרות שינויים בגריעה של קולטני החישה שלנו. פסיכולוגים מכנים תופעה זו בשם קביעות התפיסה. אם נחזיק עט לדוגמה ונטה את הראש מצד לצד, העט תיראה כי עדיין עומדת ישרה. לצורך הישרדות, חיוני שנתפוס מאפיינים קבועים ויציבים של עצמים בעולם, על אף השונות העצומה במאפייני תבניות האור המגרות את העיניים. קביעויות הגודל והצורה. חלק מתהליך תפיסת גודלו הממשי של עצם מתבסס על גודל הבבואה שלו על הרשתית. אבל אם נתקרב מאוד לעצם, נגלה כי גודל הבבואה של ספר לדוגמה על הרשתית תלוי לא רק בגודלו הממשי של הספר, אלא גם במרחק שלו מן העין. מערכת הראייה שלנו מחברת את המידע הזה עם מידע מהרשתית על גודל הבבואה, וכך מגיעה לתפיסה של גודל של העצם. קביעות גודל היא היכולת לתפוס את הגודל הממשי של עצם על אף שינויים בגודל הבבואה שלו על הרשתית. כך נדע את גודלו של הספר לדוגמה, והוא יהיה קבוע בעינינו, למרות שאם יתקרב ויתרחק, ייראה לנו כקטן יותר. לקביעות צורה יש קשר הדוק לקביעות גודל. אנו תופסים נכונה את צורתו הממשית של עצם, אפילו כשהוא נוטה מאיתנו והלאה. ובעקבות זאת, צורות הבבואה שלו על הרשתית שונה באופן ניכר מזו של העצם עצמו. לדוגמה, אם נכוון את החוד של עיפרון כלפי העין, נראה רק את החוד, ואם נטה אותו על הצד, נראה את כל העיפרון. מערכת הראייה יכולה לקבוע את צורתו האמיתית של עצם, כשהיא מביאה בחשבון את המרחק של הצופה מחלקיו השונים של העצם. כמו מטבע לדוגמה, שהולך ונהיה קטן יותר ככל שהוא מסתובב מהפנים לפרופיל, אבל אנחנו מסוגלים לקבוע את גודלו כי קבענו את צורתו למרות שהזווית שלו משתנה. אנחנו יודעים את גודלו של המטבע בין אם הפרופיל הדק פונה אלינו או העיגול של הפנים שלו פונה אלינו.
קביעות הבהירות. אם נתבונן בקיר לבנים שמוטל עליו צל של מסגרת חלון, אינכם תופסים את מקצת הלבנים כאדומות בהירות ואת מקצתן כאדומות כהות, למרות הצל שמוטל עליהן, אלא רואים אותן כקיר שבו כל הלבנים בהירות וכהות באותה המידה.